כי שרה אמרה, אחרי בלותי הייתה לי עדנה. שרה חיה עד גיל 90. בגיל 90 כבר מקבלה כולה הייתה בלויה ומלאה בקמטים. ואז פתאום התחדשו הקמטים שלה, והקדוש ברוך הוא הפך לה את הזה, כאילו עכשיו היא צעירה, ועכשיו היא כמו קלה צעירה שילדה. זה פלא חיים, משהו, ממש. שניך יהיה שרה, החיים של שרה היה מורכב מפעמיים. זה להגיע לימי זקנה, ואחר כך שוב פעם, אחרי בלותי הייתה לי עדנה ואדוני זקן. ודרך אגב, אם כבר אני מזכיר את זה, אז אני חשבתי בדרך רמז, זה גם על הפרשה שלנו, כתוב, ויצא יצחק לסוח בשדה. לסוח. יצחק אבינו באיזה גיל הוא נולד כששרה הייתה בת 90? בת 90 שנה תלד? כששרה הייתה בת 90. כתוב במשנה באבות, בין 80, בין 20, בין 30, בין 40, זה בין 90 לשוח. ויצא יצחק, מתי יצחק יצא לאוויר העולם? כשאימא שלו לשוח, כשאימא שלו הגיעה לימי זקנה, שהיא כבר בת 90 ובין 90 לשוח, אז הוא נולד. אבל שני חיי שרה. ורש"י מביא, שני חיי שרה כולם שווים לטובה. ותמו שרה בקריית ארבע, היא חברון בארץ כנען, ויבוא אברהם לספוד לשרה ולבכותה. רש"י מביא מאיפה אברהם הגיע, מבאר שבע, נשמחה מיתת שרה לעקדת יצחק, לפי שעל ידי בשורת העקדה אז פרחה נשמתה. אלה שלמדו בדף היומי, שבוע שעבר בשבת, הגמרא בדף קי"ד מביאה שהגמרא, שהקדוש ברוך הוא אמר למשה, הרבה יש לי להתאונן על מיתת האבות, שנגליתי אליהם ולא שאלו אותי מה שמו, ואתה שואל אותי, אני אלך לבני ישראל ואמרו לי מה שמו, מה אומר עליהם? אברהם אבינו, אמרתי לו, כי לך ולזרעך אתן את הארץ הזאת, קום יתהלך בארץ לאורכה ולרוחבה. והוא מגיע, בא לקבור את שרה, אין לו מקום לקבור את שרה, הוא צריך ללכת בכסף מלא. ולא ירהר אחרי מידותיי. הקדוש ברוך הוא מעיד, ולא ירהר אחרי מידותיי. ככה הוא בא כביכול, בטרוניה למשה, שנאמר עליו משה איש האלוקים. משה איש האלוקים. הקדוש ברוך הוא אומר למשה, הם לא ירהרו אחר מידותיי, אתה ירהרת אחרי מידותיי. בגמרא בבבא בתרא כתוב, בסוף פרק ראשון, שהקדוש ברוך הוא ראה את השטן, אומר לו, נו, איפה היית? אז הוא אומר לו, אני באתי משוט בארץ והתהלך בה. אבל הוא אומר, מה ראית? אומר לו, הלכתי בכל העולם לא מצאתי כמו אברהם אבינו. שאברהם, אחרי שהוא קבר את שרה, עקד את יצחק, בא לקבור את שרה, הולך לחפש קבר, הוא לא מוצא. חייבים להתווכח איתו על המחיר. בכסף מלא הוא קנה את המחיר, 400 שקל כסף עבר לסוחר. ולא ירהר אחרי מידותיך. לא ירהר אחרי מידותיך. זה פלא פלאות, איך שאברהם הלך, עשה את הניסיון הזה, בא רואה ששרה נפטרה, וכתוב ויבוא אברהם לספוד לשרה ולבכותה, לא כתוב מה הוא ספד, לבכותה כתוב כף קטנה, שבכה קצת, ולספוד, לא כתוב מה הוא ספד לה. למה? אומרים שבמדרש כתוב, שכשאברהם בא לספוד לשרה הוא ראה את השטן מרקד כנגדו. אז הוא הבין כבר, אני יודע מה אתה רוצה. אתה רוצה שאני אבכה ושיהיה לי הרהורי חרטה. למה עשיתי את זה? למה הלכתי בלי להודיע לה? למה ולמה? אם יהיה לי הרהור אחד, אז אני הולך להפסיד עכשיו את כל זכות העקדה. למפרע, אז זה תוהר על הראשונות. מי שתוהר על הראשונות, מי שמתחרט על איזה מעשה טוב שהוא עשה, הוא מאבד את השכר שלו. זה אומר לו, חביבי, אין הספדים. מי שרוצה להספיד בכבוד, אני לא מספיד. וזה מה שהיה אצל אברהם אבינו, וזה פלא פלאות. ולכן אנחנו אומרים, אלוקי אברהם, אלוקי יצחק ואלוקי יעקב. כי במדרש כתוב שאם איוב לא היה מערער אחרי מידותיו של הקדוש ברוך הוא, היינו אומרים אלוקי איוב. זאת אומרת, איוב היה זוכה שהיינו מזכירים אותו בתפילה ואומרים אלוקי איוב. מצד הכמות של האיסורים שהוא קיבל, גם הוא קיבל איסורים. אבל הוא ערער אחרי מידותיו. אברהם, יצחק ויעקב לא ערערו אחרי מידותיו של הקדוש ברוך הוא, זכו לדורי דורות. אנחנו עוד היום אוכלים את הפירות של פרי הניסיונות של האבות הקדושים, מה שהם עמדו בניסיונות, ולא ירהרו אחרי מידותיו של הקדוש ברוך הוא. וזה מוסר גדול לאדם, שאדם ידע שכל מקום שהוא הולך, וכל מידה ומידה שהקדוש ברוך הוא מודד לו, זה כמו, לדוגמה, שאדם מגישים לו איזה תרגיל קשה במתמטיקה, הוא בכלל לא יודע איך מסתכלים על זה, אם ככה, או בצורה ההפוכה, הוא לא יודע בכלל איך מתעסקים עם זה.
וכל מהלך החיים שהקדוש ברוך הוא מודד לאדם, זה פי מיליונים ומיליארדים של מה זה תרגיל מתמטיקה לעומת מה שהקדוש ברוך הוא מודד. החשבונות שהקדוש ברוך הוא חושב, וזה משפטיך תהום רבה, אין לנו השגה והבנה בזה. אז אם תרגיל כזה אתה לא יודע לעשות, אז אתה חושב שאתה תבין את הדרכים שהקדוש ברוך הוא מודד ועושה, זה איך אתה יכול למדוד. אבל זה לא... מציאות החיים היא מציאות. העבודה היא בשכל, העבודה היא לא להערר אחרי מידותיו של הקדוש ברוך הוא, לדעת שאם הקדוש ברוך הוא ככה עשה, אז המצב הזה הוא לכתחילה שווה לכתחילה. כמו שאבן עזרא אומר, בנים אתם להשם אלוקיכם, כי רחמי האב על הבן. ויותר ממה שרחמי האב על הבן, הקדוש ברוך הוא מרחם עלינו. זה לדעת שהקדוש ברוך הוא מרחם עלינו. וכל מה שאנחנו צריכים, הקדוש ברוך הוא עושה לטובתנו. בהמשך הפרשה יש לנו שאברהם שולח את אליעזר. ואולי, זה חשבתי בדרך אגב, יכול להיות שרואים שאברהם שלח את אליעזר ואליעזר עשה את, את כל המשימה הזאת על הצד באמת הטוב. אף על פי שאליעזר קיבל סתירה מצלצלת. אליעזר אומר לאברהם, אולי לא טובה האישה ללכת אחריי, אליי כתיב. הוא הולך ורואה שם את המחותנים במרכאות של אברהם אבינו, מי אלה? בתואל רשע מרושע, שכל ה... בנות שם היו מסכנות ומוללות בגלל המרושע הזה, ולבן עובד עבודה זרה, בוא ברוך, אני פיניתי הבית מן הגמלים מהעבודה זרה, רוצחים, כתוב שהם רצו לרצוח אותו, ככה המדרש מביא, ראו שאליעזר ויושם לפניו לאכול, שם הוא לא שם, למה? בהתחלה רצו להרוג אותו, אבל אליעזר עשה איזה משהו, לא אוכל, אז הם פחדו ממנו, אמרו טוב אנחנו נשים לו שם לאכול, אז על ידי הסם רצו להרוג אותו. אז אלה מושחתים כאלו, הם המחותנים של אברהם אבינו. ואליעזר אומר, אולי לא טובה, אליי, אליי כתיב, בוא תן לי. אליעזר, דמשק ביתו, מושל בכל אשר לו, זקן ויושב בישיבה. ואברהם אומר לו, אדוני, עם כל הכבוד לך, אתה ארור. כזה מי שברח הוא עושה לו, ואליעזר הולך ועושה את זה בדבקות. הולך, אתה רואה שהוא גנז את כל הרצונות שלו, איך ללכת ולעשות ולהגיד, הלכתי, ניסיתי, לא מצאתי, נחזור, ייקח פה מהבנות של ענר אשכול וממרה, אין מה לעשות. ביא אותו. לא, אבל כתוב, ניקית משמועתו זאת, ואז שמביא, אם לא תמצא, תחזור, תיקח מבנות ענר אשכול וממרה. אבל אם... אז זאת אומרת... זאת אומרת, שגם אם הוא היה חוזר, הוא היה יכול לקחת מהבנות של ענר אשכול וממרה. נו, אז מענר אשכול וממרה אפשר, וממני אי אפשר, ואליעזר הלך. איך אברהם זכה לזה? בטל רצונך מפני רצונו, כדי שיבטל רצון אחרים מפני רצונך. אברהם ביטל את הרצונות שלו מחמת, שככה הקדוש ברוך הוא אמר. אמר לעקוד, עקב. אמר תמות, כבר. הוא לא מקשר עכשיו, תראה, אני הפסדתי כל מה ששרה, הרי זה יצא מתבקש למרית העין. בן אדם שרואה כזה דבר, אומר לי דבר, זה, מי שמתבונן על זה ככה ברגש, זה סביר להניח שזה הרי מתבקש מאליו, שבן אדם חוזר, הוא מתחיל לחשוב, מה זה ברגעים האחרונים של אשתו, אשת נעוריו, שעזבה את וכסדים, הלכה אחריו, הסכימה להיכנס לתוך מזוודה בשבילו, הלכה פעמיים לפרעו, לאבי מלך, את הכל היא עשתה, זכרתי לך חסד נעורייך, וברגעים האחרונים שלה לא אמרתי לה שאני לוקח את יצחק, בגללי היא מתה, בגלל כל מה שעשיתי, אברהם לא חושב את כל זה, זה לא מזיד, אדוני, אני עשיתי פה מה שהקדוש ברוך הוא אמר, אם זה מה שהוא אמר, לא ייתכן משהו אחר, אז... זה לא ערער, ואברהם ביטל את הרצונות שלו, אברהם זכה, ואז כשהוא רצה משהו, אז גם אליעזר עשה את רצונו. הקדוש ברוך הוא ביטל רצון אחרים מפני רצונו. אומרים שפעם נכנס איזה בחור, נכנס לרבי, לאדמו"ר, ואומר לאדמו"ר, חיכה הרבה זמן לשידוכים, אז הוא אומר לאדמו"ר, רבי, אין, אני חייב עכשיו, אני לא יוצא מכאן עד שהרבי אומר לי, מתי השידוך שלי מגיע. אז הרבי מסתכל עליו ואומר לו, תשמע, יש לנו פעמיים, כתוב, מעשה של שידוכים מופיע לפנינו עכשיו, גם בפרשה שלנו וגם בפרשת ויצא. הוא אומר לו, תראה, אצל אליעזר, זה מעניין מאוד, אליעזר מגיע, והוא עושה איזה, מתפלל לקדוש ברוך הוא, התפלל את התפילה, ויהי הוא, תסתכל עכשיו, מהזמן שהוא סיים את התפילה, איך הכל הולך בסרט נע, ויהי הוא, תרם קילה לדבר, עוד לא סיים, כבר, בינה רבקה יוצאת, ואללה. הוא הולך אליה, אומר לה, הגמיני לה מעט מים יקדך, ותמהר, ותאר כדאי לשוקת, ותאר עוצעון. אחרי שהוא מסיים, אומר לה, בת מי,
מיד ותר רוצה נערה ותגד לבת אמה. ולרבקה אנחנו שמו לבן, וירוס לבן אל האיש, הכל הולך בזריזות. ואז לבן אומר, בוא ברוך השם, אנכי פניתי הבית, מקום לגבר, בוא ברור, למה אתה עומד בחוץ? אחרי זה, הוא מספר להם את כל מה שהוא זה, הוא אומר, מאשר יצא הדבר, לא נוכל לדבר אליך רע או טוב. תסתכל שהכל הולך כזה מהר. אומר, מאידך, תסתכל אצל יעקב אבינו כשהוא הלך לבקש את השידוך שלו. מסכן, הוא עוד בדרך, היה צריך להתחבות 14 שנה. יצחק אומר לו, קום לך פדנו ארם, בית הבתואל, אבי אחי אמך, אבי אמך. 14 שנה הוא צריך להתחבות בבית שם ועבר. טוב, גם אחרי זה שהוא הולך, השיג אותו אליפז, לקח לו את הכל. מגיע לחרן, עושה עסקה עם לבן, לבן מרמה אותו, נותן לו את לאה. עובד לו 7 שנים אחרות, מסכן עד שיצא לו הנשמה, רימה אותו, 110 מונים רימה אותו. אומר לו, אתה יודע למה? אומר לנו, אין לנו השגה באבות הקדושים. אבל בוא נראה, תסתכל מה שכתוב. אליעזר הלך בלי תוכנית. אליעזר זרק את עצמו. אמר השם, אלוקי אדוני אברהם, אקרנה לפניי ועשה חסד. אני אין לי זכויות, אני מבקש ממך עכשיו חסד. ריבונו של העולם, 100% חסד. מי שבא בלי שום תוכניות וזורק את כל השכל שלו לקדוש ברוך הוא, אז הקדוש ברוך הוא אמר, בסדר. הכל עליי, סידור מלא. אומר יעקב, בא עם תוכנית. הרי ידוע, כולם אומרים, 2 בנים לרבקה, 2 בנות ללבן. הגדולה לגדול, הקטנה לקטן. אדוני, אתה בא עם תוכניות? בבקשה, נראה אותך, תסתדר. אז כביכול, יעקב בא עם תוכנית. יעקב בא עם תוכנית, תסתרק כמה מקלות הכניסו לו בגלגלים. זה כשהאדם בא בלי שום תוכנית, אשלך על השם יעריך והוא יחלקלך. הגמרא, המדרש אומר, יפה שיחתן של עבדי אבות יותר מתורתן של בנים. רואים כמה שהתורה העריכה בכל הפרשייה הזאת של אליעזר, יפה שיחתן של עבדי אבות. כתוב שאליעזר אמר, לא אוכל, עד אם דיברתי דבריי. למה אמר לא אוכל? אז מסבירים, המדרש אומר, אז הגמרא אומרת, תלמיד חכם ועם הארץ, איך העם הארץ מחשיב את התלמיד חכם? כל זמן שהוא לא דיבר איתו, מחשיב אותו ככלי זהב. דיבר איתו ככלי כסף. הוא ירד מכלי זהב לכלי כסף. אם אכל איתו, הוא דומה בעליו ככלי חרס. אליעזר, דמשק אליעזר, זקן ויושב בישיבה, היה ראש הישיבה אצל אברהם אבינו. מגיע פה לדבר עם לבן, השחור הזה, עם הארץ. עכשיו לבן אומר לו, בוא תאכל איתי. הוא אומר לו, במילים אחרות, די לי בזה שדיברתי איתך. כל זמן שלא דיברתי איתך, אז אני בעיניך כזהב. כשאני מדבר איתך כבר ירדתי ככסף. מה אתה עושה עכשיו שאני אהיה גם כמו כלי חרס, יהיה בעיניך? עזוב, עזוב, לא אוכל. תן לי לדבר את הדברים שלי, אחר כך אני אראה מה אני עושה. אותו הדבר היה אצל אפרון. אפרון בהתחלה אומר לאברהם, שמענו אדוני, נשיא אלוקים אתה בתוכנו. הלא, עוד לפני שאברהם בא, אפרון רק יושב, ואברהם דיבר עם האנשים שם, אבל עם אפרון עוד לא דיבר. אז איך אברהם דומה בעיני אפרון? נשיא אלוקים אתה בתוכנו, בממחר כברנו כבור את מתיך, רק כל אני נותן לך. אחרי זה אברהם כבר דיבר עם אפרון, שמענו אדוני, או את הנשיא אלוקים הוא כבר הוריד. זה כבר כשהוא ימשיך לדבר איתו עוד, אז הוא כבר אומר לו, בכסף מלא, 400 שקל כסף, בני וביניך, מהי ואת מתיך כבור. מה זה בני וביניך? רש"י אומר, בני וביניך, בין 2 אוהבים כמונו. מי הכתיר את עפרון לאוהב של אברהם? עפרון אומר, בין 2 אוהבים כמונו. אלא, 2 אוהבים כמונו? הרב מבריסק אמר פשט יפה. אומר, באמת, אברהם לא אהב את עפרון, ועפרון לא אהב את אברהם. רק עפרון אמר לאברהם ככה, תראה, אתה כל כך מחבב מצוות, את כל הכסף שלך אתה תיתן בשביל לקבור את שרה. אני כל כך אוהב כסף שאת... לקבור את שרה. ככה עפרון אומר לאברהם. אני, את כל מה שיש לי, את כל הקדוש והיקר שלי, אני אתן תמורת כסף. אז בין 2 אנשים שאוהבים כמונו, אתה שמחבב מצוות, שאת כל הכסף שלך אתה תיתן בשביל מצוות. ואני, שאת כל הנכסים שלי ייתן בעד כסף, זה ממש כפתור בפרח, זה מסתדר טוב. אז זה מצוין, בין 2 אנשים שאוהבים כמונו, אז זה טוב. וישקול אברהם לעפרון את הכסף, 400 שקל כסף עובר לסוחר. בסוף הפרשה אבל כתוב שאברהם נפטר זקן ושבע. אומר הרמב"ן, מה זה זקן ושבע? תדע לך, כל אדם כשהוא נפטר הוא אף פעם לא שבע. כי אין אדם מת וחצי תאוותו בידו. אבל אברהם אבינו לא עניין אותו כלום. לא כסף ולא זהב. מה כן עניין אותו? תורה ומצוות. תורה ומצוות?
סביע, מתורה מצוות הוא סביע. ברוך אדוני לעולם, אמינו ואמינו. רגע. מי אמר? שאומר. שר הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל, כולם מתורה מצוות שנאמר אדוני חפה.